איך הדבת ביער חושך צעק, דובים יאכלו אותי. בא לו מלאך, אמר לו, אל תדאג צדיק, שום דוב לא יאכל אותך. לא, לא, לך עוד יותר, אני בא למות, אני אמות. מה, אם גסו לי בראש? איך זה יתחיל? אמר לו, שתוק, קח לפיד. מה אני אעשה עם לפיד? עם תומי, עם יאיר? אמר לו, לא, זה לפיד אמיתי. זה לפיד טוב, אבל מה אני אעשה איתו? אמר לו, לאט לאט, תצא איתו מהיער. אמר לו, אבל מה רואים בלפיד? חצי מטר? מטר? אמר לו, גם טוב, אבל עד שני. אמר לו, רואים מטר? עברת מטר? עוד מטר. עברת מטר? עוד מטר. בסוף תצא. בסוף יוצאים מזה. מה התנאי? תדליק את הלפיד. תאמין שצעד ועוד צעד, מטר ועוד מטר, גם אם יעברו כמה מטרים, מאות מטרים או קילומטרים, בסוף אתה תצא מזה. חולה, נפלת כלכלית, עברת גירושים קשים, לא יודע מה, בגדו בך, דיברו עליך, המציאו עליך, שיקרו עליך, חרטטו עליך. אתה רוצה ליפול, זה קל. או, קח לפיד, לא צריך לשרוף. תראה את הדרך. צעד ועוד צעד, יום ועוד יום, שעה ועוד שעה, תמתין, סבלנו, אתה תצא מזה. לאט לאט. אומר הקדוש ברוך הוא, לפיד השם, אמונה היא לא הולכים בה. הלפיד הזו, זה אמונה לא הולכים בה, רק תאיר את הדרך. עוד צעד, עוד צעד. נכון, אז אתה עכשיו חולה. נו, ואם תיפול באמונה, אתה תבריא, אתה תהיה חולה עוד יותר. נו, עכשיו הבאת את הכסף. דאגה בלב איש, אתה תדאג. אתה חושב שעכשיו הדאגה תפתור לך? דאגה לא פותרת כלום. אתה יודע מה יפתור לך? קום והתהלך בארץ. קום תתהלך, לך לים. לך להתבודד. פתח שיעור, אמונה, ביטחון. אמונה וביטחון. ביטחון ואמונה. אמונה. אשרי המאמין. איך אמר דוד המלך? חי באמונה. שתי מילים. למה? כי מי שרוצה לחיות, רק בתנאי שהוא באמונה. מי שלא באמונה, לא חי. גם אם הוא חי, הוא מת.